רואה חתול בשק אתה לוקח ופותח ופתאום אתה נשרף קיבלת חתולה קצת ראית לו לא זולה לביית להתביית חינית ופעל חתפנו והרמנו משקעות ועכשיו עושים לך את הכל יכול לקרות אותו הפוטנציאל מאוד ועד שנוכל לראות שעשינו או קיבלנו את המטרה וכשיבוא מיליון הדולר הראשון ואז התואר מיליונר מיליונר רוב המיבוב הזה יותר ובטוח מסופר תתעורר ואז אתה רואה חתול בשק אתה לוקח ופותח כן בסוף אתה תלמד כן כבר יש לך סיטה ותסריט ומקסימה שיבוא מיליון הדולר הראשון ואז התואר מיליונר